אנחנו נמצאים פה עכשיו עם פול, הוא השומר של רב רב שייה, אתה יודע לשיר רב שייה בדם מוישה, רב שייה בדם מוישה, שימו לב, יש לו פה תמונה של רב שייה, עכברים בטוח לא יבואו עליו, ואפילו הוא עשה כתובת קעקע על היד שלו של רב שייה. כל הכבוד.